שלום אח גדול, היום רציתי לדבר איתך על מערכות יחסים בבית זה. יש פה 4 בחורים חמודים, ואני אגיד לך איזה בינינו אח גדול, אף אחד לא שומע, אנחנו רק אתה ואני. תקשיב משהו אח גדול, אני מבולבלת, לב שלי עושה בום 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 בום, כל פעם אני רואה מישהו אחר, אני אומרת, זה בחור שלי. כל פעם נדמה לי אהבת חיי. אח גדול, קרה לך פעם ככה שהיית מבולבל? לא יודע במי לבחור אח גדול. אני ממש מבולבלת, לב שלי עושה מגוף. אני רואה בחור זה, אני אומרת, וואה, זה משהו, תוסרת חוס. אני רואה מישהו אחר, אני אומרת, איזה חמוד, איזה לב גדול. אח גדול, אני ממש מבולבלת. אולי יש לך איזה עיסה קטנה בשבילי, משהו ככה, לעזור לי בהחלטה, אח גדול. בבקשה, אח גדול. אח גדול, אח גדול, בינינו, יש לי גם התלבטות לגביך, אפילו שזה רק עין של מסלמה, אבל אני יודעת מאחורה יש לי ואחד גדול. אח גדול, תעשה משהו אח גדול.